ולמחאה נוספת שהתקיימה בסוף השבוע, הפעם בחיפה כנגד מועדון חשפנות חדש שהציב שלט ענק עם תמונות פורנוגרפיות. יש פה שלט ענק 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 שמתנוסס בצ'ק פוסט ופונה פה ללב המפרץ עם, עם נשים ערומות, חשופות חזה, ובעצם גם אם אתה לא רוצה להסתכל ולא רוצה להבין ולהיות מעורב בחלק הזה, אתה חייב, אתה חשוף לכל השיווק של המיניות. אתה רואה גם בתור ילד קטן, ואתה מקבל את החינוך הזה שנשים הם בעצם שואו. אנחנו רוצות להמשיך בכל מיני אירועים שיעלו את המודעות, שנוכל להבין את תרבות האונס, להילחם בה, גם אנחנו כנשים רואות ותקופות עין, וגם כגברים שפועלים בעולם הזה ויש להם אינטראקציה תמידית, רומנטית, מיידית עם כל אישה בעולם. תרבות האונס הוא מונח המתאר את הקשר בין התרבות הרווחת בחברה למידת האלימות המינית הקיימת בה. המפגינות טוענות כי התנהגות סובלנית, סלחנית ומתעלמת מהחפצת נשים במרחב הציבורי באופן כה בוטה, מגבירה את רמת האלימות המינית הנהוגה בחברה. ההפגנה התקיימה ביוזמת מפסיקות לשתוק, אישה לאישה ותנועת דרור.